רובכם אולי תגידו שזאת חיה רגילה, אבל רק תזכרו שהיא עוד קורבן של בני אדם. הפרות היא חיה מאוד חמודה. הבנתי למה אין להם אוכל, הם מעיפות את זה. כולם חושבים שהיא מגעילה בגלל שהיא חיה בצפיפות עם קקי. אבל בטבע שלנו זה ממש לא ככה. בני אדם פשוט שונאים אותם בקקי. אבל חשוב לי לעזור להם, כי בכל זאת הם חיה. ולדעתי כל החיות חמודות, כמובן זו רק הדעה האישית שלי. אבל מה אתם חושבים? צריך להתעלל ככה בפרות? גם לפני כמה רגעים שמענו פשוט בן אדם צורח עליהם. צועק ומרביץ להם עם שוט. זה אולי אחד הדברים הכי עצובים שאי פעם ראיתי. אפילו לא מגיע להם את זה. זה כל כך עצוב. אני באמת לא יודעת איך בני אדם עושים את זה לחיות. אני חושבת שאם אתם מצפים שלי אוהבים חיות כמו שאני אוהבת, תעשו מהפכה ביחד איתי ועם חברה שלי. אז כמובן גם פרות הם חיה והם חלק מהטבע, ואנחנו לא יכולים לשנות את זה, גם אם אתם שונאים אותם. אז תעזרו באמת ותעצפו, תאהבו אותם, וזה הכל היום. ביי.